זה היופי. זה יופי ששגעו, נכון, אבל שאלות, תשמחו, מה אתה רוצה ש... תקראו את ההגדה הכי ראשון, זהו? שאלות, וזה... הלילה הזה נקרא, כידוע לכם, תורתנו הקדושה קוראת לו ליל שימורים הוא לשם, להוציאה מארץ מצרים. הוא הלילה הזה לשם, שימורים לכל בני ישראל לדורותם. יש קטע בהגדה שאנחנו נתאם אותו לכאורה עם הפסוק הזה. תראו איך כתוב בפסוק: ברוך שומר הבטחתו לישראל, ברוך הוא. שהקדוש ברוך הוא חישב את הקץ. יש הגדות שכתוב בהן שהקדוש ברוך הוא מחשב את הקץ. האם יש הבדל, אם כאילו בפירוש, האם אומרים חישב או מחשב? כמו שאמר לאברהם אבינו בעברית בין הבתרים, שנאמר ויאמר לאברהם